יואו יואו יואו, יום עצמאות שמח על הרדיו, איזה כיף. אנחנו כאן, אנחנו בפרייד, נעשה לכם עוד מהציבור, נראה לכם מי נגד מי, וכמה כמה. נוכל עם פייקר, תזמינו חברים, חבר'ה, לשתף, תראו מה קורה פה, אני כבר מסובב לכם את המצלמה. שלום לכולם, שלום, see my shirt. אה, זה הפוך, כבר תבינו. מה נשמע, אחי? טוב מאוד. אוקיי, אולייט, דאטס פיין. וולקאם, יאללה רדיו. בואו נתחיל סיבוב פה. That's my baby. And this is Will. My guy. Will is in the house, yeah baby. David Cash is in the house. What's up, papi? I'm Israel Chai. Jesse, עושה שבת, חבר'ה, תגיעו. כל שישי, שבת אצל ג'סי. מרגולה, עסוקה. Rolling Thunder is here. טלי בתוך האוטו של טוני. כולם חם להם בצדדים. טלפון בטח עוד יתחמם עוד כמה דקות, והלייב יפסק. The bikers. בועז אדרי, עם ישראל חי. לא דאג לי למדבקות, סתם. לא היה לי באוטו. עם ישראל חי, יס. יאללה רדיו, חבר'ה, לשתף בקבוצות. טלי פה. יס. נובה, we will dance again. October 7, we never forget. And we never forgive. של בועד. בואו נראה לכם, נעשה לכם סיבוב מה קורה פה. עם ישראל חי! עם ישראל חי! איזה בלגן פה. הלו צדיקים! Yeah baby! See what's going on. 2:30 אנחנו יוצאים. עם ישראל חי, עם ישראל חי ובועט, תראו מה קורה פה. עם ישראל חי ובועט, בייבי. עוזי, אילן, he's in the house, יושב בלמבו, למה חם לו. פתח. אילן וג'ואנה. היידה, עוזי, עוזי, תעשה לי חולצה, עוזי! יאללה בלגן. I love this track, see what's going on. You take all the sound. Check what's going on here. Yeah baby. יאללה רדיו לייב, יאללה רדיו לייב, רגע, זה לא בסדר. Hold it in your hands. Yes, יאללה רדיו. עם ישראל חי, מימימימימימה שלהם. עם ישראל חי. Big balagan, big balagan. Check what's going on here. חבר'ה, לשתף בקבוצות, תראו מה קורה כאן היום. איזה אוטו מוזר.
עוד אחת. תן לנמוכה. בקיצור, ביג בלגן, חבר'ה, תגיעו למירימר, לפארק. I'm gonna be crazy there. עם ישראל חי. והנה חי. חג שמח, חי! אוהבים אותך מלא, אח שלנו היקר. חי בקני מזין דה האוס, בייבי! בקיצור, ביג בלגן כאן. מאוד קר, קפוא פה בפלורידה. עם ישראל חי. עם ישראל חי ובועט באמריקה. בקיצור, חבר'ה, תגיעו, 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 אנחנו בדרך למירימר, לפארק. It's gonna be crazy, crazy parade and crazy event. Everybody here getting crazy. See the bubbles there. Oh my god. Yeah, the bubbles machine on the top. איזה מצחיק. בין בלגן. תחי מלך המשיח. וואו. קיצור. כחול לבן. My shirt is the perfect shirt for today. עם ישראל חי. ובועט, חם לי, אני מת. You ready to go? Okay. אני לוקח וידאו איך שאתם יוצאים, איך שאתה יודע, תעצור, שאני אכנס לאוטו. אל תשאיר אותי פה. איפה אתה תהיה? פה? ממש, אתה שוטר, אני לוקח וידאו. אוקיי, אז אני אחרי דיוויד? אתה אחרי דיוויד. אני אחרי דיוויד. דיוויד? אתה אחרי האופנועים האחרונים? דיוויד. תעצור לי את התנועה, תדאג ששק יהיה איתי מאחורה, ואז לא מעניין אותי כלום אחרי שק. בסדר, הבנת מה קורה? אני נצמד לדיוויד. בדיוק. אני נצמד לדייביד. לא מעניין אותי אף אחד אחר. אחרי שק. סבבה. היי. היי ביינד יו. יס. יאללה. מרגול. אתה רוצה את השירט? כמו שתראים מה שלכם, יפנסונות. תלמדו אותה, תלמדו אותה קצת מילים טובות בעברית. שקשורות ל-7 of October. Mother cake. Margo, you're a gangster, Margo. קיצור, אני נכנס למזגן, למה התחלתי לטפטף פה ויש לי עוד הופעה. ב-4:40 אני עולה בבמה הגדולה. אז תגיעו למירימר, לבמה הגדולה, עם כל האומנים. יאללה, עם ישראל חי. יום עצמאות שמח, we love you. יאללה רדיו.
שהקדוש ברוך הוא שומר עליהם. רב בנית הצדיק עושה פה הנחת תפילין לכולם. כבוד הרב הצדיק מזכה את כל מי שלא הספיק להניח. אמן, אמן, יאללה רדיו, אוהבים אותך רבנו, הצדיק רב יוסף בניטה. עם ישראל חי, אחי מלך המשיח. אוהבים אתכם, איך אני יורד מהלייב פה.